ניסן, אני רוצה שדבר איתי על מישהו שאנחנו כן מכירים, ושמענו לאחרונה גם את חברנו איציק אהרונוביץ', גם אוהדים, גם מסקנות, גם זה, שאלי מוחמד לא טוב היה במחזור באחרונה, והוא יהיה שישי וצריך להוציא אותו, ודברים כאלה ואחרים. אני לפחות, אתמול, אז היה אלי מוחמד. אז ככה, שמכירים. קודם כל, אני, קודם כל שלא ישתמע לשתי פנים, כולנו מכבדים את איציק אהרונוביץ', ויש לו ידע מצוין בכדורגל. חד משמעית. לא, גם אתמול היה לי שחק שמונה, שאיציק אמר שהוא צריך שחק שמונה. וידע, אני, שמונה, אני חושב ששני התפקידים מתאימים לו. אלי מוחמד לא שכח לשחק כדורגל בחודשיים האחרונים של העונה. העניין הוא, אתה יודע, שבמכבי חיפה יש כל מיני בדיקות כאלו ואחרות שלא כל המועדונים בליגת העל עושים. כמו הבדיקות של ה-GPS'ים, עם הניתוחים, עם הדברים האלו, הירידה לרזולוציות, ואלי מוחמד היה עמוס מאוד. אתה יודע, אחרי שאתה משחק שנתיים בקייטנה שהייתה בביתר ירושלים, והייתה שם באמת קייטנה, בלי שמירת לחץ, כל אחד בא ובא להתפרק, משחקים, אתה יודע, כמו בשכונה, ופתאום אתה צריך לבוא למכבי חיפה, ואתה לוחץ, ואתה מחלט, וכולם רצים קדימה, ואותך משאירים מאחור בשביל לעשות העבודה בשביל כולם. אז אלי שיש לו כושר גופני אדיר, נתן את כל מה שהוא יכל. אבל אתמול זה אני רק כאילו רוצה להוכיח. הוא לא, נכון. ניר ברוך כותל לך שאלי מספר אחד. היה מספר אחד אתמול. אתמול מספר אחד, ואם ברק בחר חשב עד המשחק של אתמול, מי צריך לפתוח? אז קודם כל זה אלי מוחמד. כי הוא הכי נראה בכושר מכל הקשרים של מכבי. ואתה רואה אותו פותח גם ביום רביעי. חד משמעית, זה יהיה פשע לו לעשות. אני חושב שנטע ואלי יפתחו ביום רביעי. נטע ואלי. אלי כשמונה. מחמוד ג'אבר, אפשר להתקן, לא משחק ביום רביעי. מחמוד ג'אבר לא משחק ביום רביעי. הקישור של מכבי חיפה במחצית הראשונה נראה מאוד דינמי, מאוד ורסטילי, מאוד חזק, וזה מה שצריך לתת במשחקים באירופה. אז אני גם חושב שנטע ואלי ושרי זה קישור מצוין למשחק ביום רביעי. זה גם לדעתי מה שיהיה. זה לגמרי ריאלי. גם ב-5-3-2 וגם ב-4-3-3. רוני כותב, אלי מוחמד, השמונה ימין הטוב בארץ, נקודה. הוא היה אתמול שמונה מצב. אלי מוחמד, 6 ו-8 הכי טוב בארץ. אתם יכולים לבחור את העמדה בכל עמדה שתפקיד אותו הכי טוב בארץ. אני אתמול ראיתי את אלי מוחמד של 4 חודשים הראשונים של העונה. נכון, כאילו היה צריך להוכיח. את זה שניצח פה את סלאביה פראג, מועדון יותר גדול פה מכל מועדון בכדורגל הישראלי, ומה שנקרא, הביא פה את הניצחון ונתן את המשחק אולי הכי גדול של שחקן מכבי חיפה בעונה שעברה, באותו משחק נקודתי, זה שקיבל מחמאות מהמאמן של סלאביה פראג, אז אי אפשר לשחוט אותו אחרי חודשיים לא טובים, כי זה לא רק אלי שהיה לא טוב, זה גם אצילי שהיה הכי גדול בעונה שעברה, עם מספרים, וגם בחודשיים האחרונים היה לא טוב, זה גם פלניץ', זה כל השחקנים של מכבי חיפה, להוציא את צ'רון שרי, שצריך עוד פעם להחמיא לו ולהגיד שבפלייאוף הוא באמת הגיע, היחיד שהגיע והביא את האליפות למכבי חיפה, השחקן הקלאץ' של העונה שעברה.